חקירה רביעית של שביעית. חייבים להפקיר את הפירות כידוע, שנאמר ואכלו אביוני עמך, וכל מי שנועל כרמו וכולו, הוא אוסף פירותיו, עובר על העשה הזה, אפילו אוסף כדי לחלק. אתה לא צריך לחלק, זה לא שלך, זה הפקר וכולו. אמנם מותר לו לסגור שלא יבוא גנבים או גויים או בעלי חיים או אנשים שנכנסים, דורכים, מזיקים, מקלקלים. אז איך אנחנו ניכנס? טוב, לפתק, יהודי יקר, המפתח אצלי, בבקשה. זה משהו אחר. השאלה היא, אם אדם לא הפקיר, זה הפקר או לא? עכשיו לא ניכנס לשאלה איך הוא מפקיר. האם הוא צריך לומר אני מפקיר, או מספיק שלא נועל. וזה גילוי מילתא שהוא מפקיר. או צריך לומר אני מפקיר. זה לא החקירה שלנו. החקירה היא אם הוא לא הפקיר, האם זה הפקר או לא הפקר. האם אתה מפקיר או ריבונו של עולם מפקיר. נפקא מינה, אם הוא לא הפקיר, האם מותר לי לבוא ולקחת? או שאני עובר על גזל, כי הוא לא הפקיר. מחלוקת בית יוסף ומביט ומעריט. האם זה הפקר או לא? רבית יוסף אומר, אם הוא לא הפקיר, זה לא הפקיר. הוא עבר על הסף, אבל זה לא הפקיר. אתה לא יכול לקחת. המבית אומר, אפקה אתה דמלכה. ריבונו של עולם הפקיר. נפקא מינה בזמנם, של היהודים לא היו שדות. רק לגויים היו שדות, והגוי כמובן לא מפקיר, לא אכפת לו מלכות שמיטה. אז כמובן השאלה היא לא אם אני יכול לקחת מהשדה שלו או לא. גם אם זה הפקעתא דמלכא, הוא ייתן לי מכות רצח. אלא אם אני קונה ממנו, אם זה הפקר, זה פטור מתרומות ומעשרות. כחול פרי הפקר בשטח. אם זה לא הפקר, כי הוא לא הפקיר, ואני חייב בתרומות ומעשרות, אם זה מרוח יהודי, מרוח הכוונה, יהודי נכנס לשדה, אסף. הבית יוסף אומר, זה לא הפקר, אם הגוי לא הפקיר. זה לא הפקר. לכן, צריך להפריש תרומות ומעשרות. המביט והמעריט אומרים, לא, הקדוש ברוך הוא הפקיר, אתה לא צריך להפריש. קושיה. מה זאת אומרת אם הוא לא הפקיר? יש לזה קדושת שביעית. הרי דיברנו בחקירה מספר 2. האם שדה של גוי יש קדושת שביעית או אין קדושת שביעית? בכל המצוות התלויות בארץ, האם יש קניין לגוי להפקיע או אין קניין לגוי להפקיע? דיברנו על זה. רוב הפוסקים אומרים אין קניין לגוי להפקיע.
אבל הם אומרים שמדרבנן יש קניין לגבי מפקיע. אז הוא מפקיע מקדושת שביעית. אבל לא ניכנס לחקירה הזאת. זה לא מעניין אותנו הגוי. שלא יבקיע, החזון איש פסק שיפריש תרומות ומעשרות בלי ברכה. ואנחנו פוסקים שלא יפריש ולא יקנה מגויים. מה אתה קונה מגויים? אתה מטורף? אבל זה חקירה אחרת. לא לקנות מגויים. אבל הוא אומר להפקיע. אבל השאלה שלנו, אני לא יודע מי יפקיר או לא. אני יכול להיכנס או לא? לפי שיטה אחת, כן. זה לא שלו, זה הפקר. שדה הפקר אתה לא לקחת. לפי שיטה שנייה, לא. אבל הרב קוק אומר, לכל הדעות לא. למה? כי הרב"ד כותב במסכת עדויות בפרק הראשון שאי אפשר לקחת בלי לבקש רשות, שמא יתרגל אחר כך לקחת. שנה שלמה לוקח, אחר כך גם השנה השנייה הוא כבר רגיל, הוא ייקח. לכן אתה חייב לבקש רשות. יוצא שאין אפקא מינה, אם זה הפקעתה דמלכה או הפקעתה דבעלים, אתה לא יכול לקחת. ככה כותב הרב קוק בשבת הארץ. ועוד נימוקים, אולי הוא יקלקל, ידרוך על דברים, ישבור ענפים, לא יודע, הוא לא יודע לכתוב. אולי הוא פוגע בצניעות של הבן אדם. מה אתה נכנס לו לגינה? הוא לא יודע, ככה נכנסים אצל מישהו? מסכת דרך עץ אפילו כתוב שאדם לא ייכנס לבית שלו בלי לדפוק בדלת. כאן ואנחנו נעשה השני. ועוד, איזה חילול השם. יהודים ייכנסו ויקחו. או יגידו, סיכום, זה חקירה, אבל היא לא נוגעת למעשה. שאלה בית. האם אם בא הרב ראשי מותר לרקוד? הרי המגן אברהם אומר שבין המצרים אסור לרקוד. מותר אירוסין וריקודים. תשובה, מותר לרקוד. בגלל שזה כבוד התורה, שאם כבוד התורה מותר לרקוד. ב', בגלל שזה לא נקרא לרקוד. זה ריקודים זה? זה הליכה. הרי אשכנזים מקילים לרקוד בשבת. בגמרא כתוב לא לרקוד בשבת. זה רע שם יתקן כלי שיר. הרי מה אומר, אתה יודע לרקוד, מוטב יהיו שוגגים למזידים. הרי מה? שולחן ערוך לא. לפי זה מותר לאשכנזים לרקוד, ספרדים לא. אומר ערוך השולחן, זה נקרא לרקוד? עושים סיבובים. אומר הרב משה פיינשטיין, זה נקרא לרקוד? זה הליכה של היפופוטם. זה לא נקרא לרקוד. לכן יש שני נימוקים. טוב עשינו ששרנו ורקדנו. כן? הנימוק הראשון לא מספיק? הנימוק הראשון מספיק. אבל איך אומרים? אם יבוא עשיו על הנימוק הראשון והיכהו, והיה הנימוק השני נפלטה. תמיד מביאים הרבה נימוקים, ואם היה השיטה שלך, היינו מפסידים לימוד.
על הנימוק השני. שאלה ג' אדם נרדם, הוא עומד מול הרב הראשי והוא נרדם. האם החבר שלו צריך להעיר אותו או לא? כמובן זה שאלה כללית. מי הוא נרדם סתם בלימוד בלי הרב הראשי? והוא מי נרדם בבוקר ולא קם? וכן הלאה וכן הלאה. תשובה. יש אומרים גזל שינה. אלא גזל שינה זה לא כתוב בשום דבר, בשום מקום. גזל זה שאני לוקח משהו. פה אני לא לוקח כלום. אלא אם כבר, זה לא גדר גזל, זה גדר מזיק. או אצל הלמדנים מזיק. זה גדר מזיק. הוא מזיק. אמנם הוא לא מזיק חפץ. אם לא מזיק חפץ, איך זה מזיק? אלא הוא מציק לבן אדם. איפה כתוב לא להציק? ואהבת לרעך כמוך, מה אתה מציק לבן אדם? כלומר, אתה צריך לבקש סליחה. גם זה אסור. אז רגע, אז אסור להעיר בן אדם? לא. הכל כרצונו. אם הוא אומר, תעיר אותי לתפילה ב-5, זה לא גזל שינה, הוא ביקש. או הוא אומר, אם אני נרדם באמצע הסדר, תעיר אותי. זה לא גזל. או אם אני נרדם על ההגה. זה ודאי. אז אנחנו עומדים באלף את דעתו. אז מי שנרדם מול הרב הראשי, סברה שהוא רוצה שיעיר אותו. ולכן, להעיר אותו. אוי אוי אוי, שאלה ארוכה זה. אני מבין למה צריך לכתוב ספרים כמו מורה נבוכים או עולמות. להבדיל. שזה כדי להציל. אבל למה צריך בשיעורים או בשיחות צהריים לומר דברים של פילוסופיה כמו שאני עושה? זה נראה כאילו מערבבים בין קודש, בין חול לקודש. הישיבה זה קודש של לימוד תורה, ומי שרוצה ידע כללי בפילוסופיה ומדע יכול ללמוד את זה מחוץ לישיבה. למה לא להגיד את הרעיונות בשם חכמי ישראל, הרי את מה שטוב מדברי קאנט כבר יש בתורה, אז למה לומר את זה בשמו ולא בשם גדולי ישראל שאמרו זאת עוד לפניו כמו מקוזרי? האם זה א', ב', האם יש מוסר אנושי? איני שואל האם המוסר האנושי הוא הקריטריון למעשה המוסרי, אלא האם יש דרך לברר את המושג האנושי עד למצב שיש דין אנושי. זאת אומרת, נפקא מינה למעשה. או שהמוסר האנושי זה תחושה מצפונית כללית שאפשר לפרט אותה עד למצב של בירור הדין ביחסים ממוניים בין אנשים על פיה. לא האם מה שהמוסר האנושי יגיד זה אמת או לא, אלא האם המוסר האנושי יגיד. אם התשובה זה שאי אפשר ליצור משפט שיורד לפרטים על פי המוסר האנושי, אז למה שלא נגיד שגם את השאלה מה התורה אומרת אי אפשר לברר? הרי יש דוקים קראים, נוצרים שבתאים, רפורמים ועוד. למה שלא נגיד שכמו שאפשר לברר את השאלה מה? כן, אמרתי זה ארוך. האם כמו שאפשר לברר את השאלה מה התורה אומרת, אף על פי שאנשים שטועים ונופלים בזה, כך גם אפשר לברר את השאלה מה המוסר האנושי אומר, אף על פי שאנשים שטועים ונופלים בזה. תשובה, כמו שאומרים הלמדנים, שתי הקושיות מתרצות אחת את השנייה. אם זה לא מעניין אותו פילוסופיה, מה אכפת לי אם המוסר כן מוסר או לא מוסר? בתורה יש, נגמר. בתורה יש כללים, בתורה יש פרטים, בתורה יש ספרי אמונה, בתורה יש שולחן ערוך, משנה ברורה, סימן קטן, שער הציון. בתורה יש גם כללים, גם פרטים.
יש מחלוקות, מחלוקות. אלו ואלו, דברי אלוקים בחיים. מה אכפת לי הצדוקים, הקראים, הנוצרים, השבתאים והרפורמים? הם לא תורה. תורה הכוונה שהוא מאמין שהתורה היא ממקור אלוקי. לא ספר מעניין המכונה בלועזית נרטיב. אז מה אכפת לי? מה אכפת לי מה שהם חושבים? שיהיו בריאים, שיחזרו בתשובה. זה פילוסופיה, השאלה הזאת. איך הגויים שלא מאמינים בתורה, האם יש להם מוסר שמחייב התנהגות או לא? הרי רואים שהגויים כן אומרים שצריך להתנהג בצורה מוסרית. אז מניין להם? מה המקור לדבר הזה? זו שאלה פילוסופית. זה לא שאלה של תורה. יוצא שהשואל הנכבד, הארוך, עשה לעצמו גול עצמי. אני לא צריך בשביל ללמוד תורה לדעת כל מה שאומרים הפילוסופים. אלא אם כן ניסחו יפה. זה יכול להיות. מעשה בשועל שאמר לארנב, בסדר. רגע, אתה לומד מהשועל מארנב או אתה לומד משה רבינו? אני לומד ממשה רבינו, אבל מותר להשתמש במשל. בסדר. אפשר ללמוד צניעות מחתול. אי אפשר ללמוד צניעות משולחן ארוך. לך, לך, לך. זה משל. אז אפשר לפעמים להביא משלים. הרמב״ם בשמון הפרקים אומר, אני מביא כמה דברים, ניסחו יפה, משלים, בסדר. כל ספרי אמונה של הספרדים מלאים ציטוטים של גויים. לא כדי לדעת מה אמת, מה לא אמת, אלא כדי להסביר. של אשכנזים לא, כי הספרדים זה מוסלמים. אשכנזים זה נוצרים. נוצרים, זה עבודה זרה, אין מה לקח. אבל כל ספרי אמונה ומוסר של הספרדים, יש ציטוטים. למה? מוסבר יפה, משל יפה. אומר הרמב״ם פירושו על המשנה. משנה, אבות, קנה לך חבר. יפה אמר אריסטוטלס. נכון, גם בלעדו הייתי יודע. אבל הוא חילק שלושה סוגי חברים. שקויה. אני לא צריך את זה. אני צריך לפעמים כדי להסביר. כדי להסביר לעצמי וכדי להסביר לאחרים. אם אתה רוצה להסביר למישהו משהו, לשכנע אותו, אתה צריך להכיר אותו. אחרת, דבר לקירות. כמו שהבינו את המשל הידוע על הרבי, לא יודע, הרבי הרב, בסעודה שלישית, לא, בדבר תורה, לפני סעודה שלישית, תוך כדי דבר תורה, הוא מכין לעצמו ביצה קצוצה עם בצל קצוץ. המכונה אצל אשכנזים, צבלך. שאל אותו תלמיד חכם, למה כבודו עושה את זה? אפשר במטבח? הוא אומר, אם חותכים קטן מדי, עוברים על תוכן, והם לא יודעים, לכן אני עושה. שאל אותו אדמור, למה הוא עושה? הוא אמר, כשמכינים סעודה שלישית, צריך לעלות ניצוצות של קדושה מן האוכל. במדבר, הם לא יודעים. שאל אותו יהודי פשוט, למה? הוא אמר, אני מכין לי איך שיהיה טעים לי. אז צריך לדעת מי עומד מולך, כדי להסביר לו בצורה מתאימה. לא. איפה כתוב בתורה שכל אדם צריך להסביר לו בצורה מתאימה? לא. זה מתחיל ביוד, זה נגמר בעין. ובאמצע כתוב הוש, יהושע. איש אשר רוח בו, היודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. אז אם יש אחד, הוא לאומי. שבת זה לאומי.
אחד הוא סוציאליסט שמאלני, שבת זה סוציאליסט. אחד הוא קפיטליסט, שבת מרוויחים כסף. כל אחד צריך להסביר לו דברי אמת בצורה שהוא מבין. ולכן על התורה יש אלפי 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 פירושים בשביל אנשים שונים. הרב שמשון רפאל הירש, הוא צריך להסביר ליהודים מגרמניה, אז הוא מסביר בצורה מתאימה להם. זה לא אומר שאנחנו צריכים ללמוד, לא, לא כל שהכל שם גרמני, אבל יש דברים הם בטעם גרמני וכולו. וזה נכתב בגרמנית, זה אפילו נכתב באותיות גוטיש, אותיות כאלה מסורבלות שהחברה הגבוהה אוהבת לקרוא ככה. זה גם לא גרמנית פשוטה, זה גרמנית גבוהה, הוך דויטש וכו'. כל אחד צריך לדבר בשפה שלו. שפה זה לא רק עברית, אנגלית או ערבית. לא, לא, למה הרמב״ם כתב בערבית? מורה נבוכים, מכוזרי, לא יכול לדבר יידיש כמו כולם? לא, כי אז לא הבינו יידיש, הבינו ערבית. שפה זה לא רק עברית, אנגלית. שפה זה עולם המושגים של האדם. אז אני צריך להכיר את עולם המושגים שלו, מה האמונות שלו, מה הסברות שלו, מה הסברות הנכונות, מה הסברות הלא נכונות, מה הסברות הלא נכונות שאפשר להזיז, מה הסברות הנכונות שאי אפשר להזיז. חטא אין לי עם מי לדבר. כדכתיב, אמר הגר"א, ככל שיחסר לאדם יד אחת בשאר חוכמות, יחסר לו 10 ידות בתורה. אבל קודם אמרת שזה מיותר, אני לא צריך את זה. אומר הרב קוק במאמר דרישת השם, שאני לא צריך כלום בשבילי ללמוד, אני צריך כדי שאוכל להסביר לאחרים. ואם אני לא מכיר את הרוחות שמתהלכות באחרים, אני לא יכול להסביר. לכן הפילוסוף קאנט, לא אכפת לנו שילך לזזל. הבעיה שאנשים יש להם קאנט בראש, גם אם לא למדו קאנט, אבל הרעיונות שלו התפשטו בכל המין האנושי. ואדם, הוא אומר דברים של קאנט בלי לדעת שזה של קאנט, וכן הלאה. הוא חדור מזה, זה מחלחל, מחלחל בעולם כל מיני שטויות. יש אנשים דתיים אומרים, מה אכפת לך שאיש מתחתן עם איש? תן לו, תן לחיות. תגיד, אתה מטורף לגמרי? אבל הוא יונק את זה מהשקפת עולם מסוימת, את השטויות האלה. אבל בתורה כתוב מות יומת. לא, זה היה פעם. מה זה היה פעם? ודאי לא נהרוג עכשיו אף אחד. אבל התורה היא נצחית. לא, מה לא, לא. אז יש לו בלבולים בראש בגלל הדברים האלה. זה לא מוסרי לא להקים מדינה פלסטינאית. זה כן מוסרי. מי יכניס לך בראש שזה לא מוסרי? זה סופר מוסרי לשמור ארץ שלנו וגם לקחת כל מה שחסר לנו, זה מוסרי. אז מישהו יכניס לו בראש מושגים מוטעים, מה זה מוסר וכן הלאה. או אדם יגיד, כמו שהמוסר הכללי הוא כללי, אבל הוא לא יודע לרדת לפרטים. גם התורה זה כללי וזה לא יורד לפרטים. אתם לא שומעים יהודים שאומרים ככה? ונאי, אני שומר שבת. אבל לא, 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 תלבל במוח עם פרטים. זה מוקסה, זה לא מוקסה. מה, וכבר אי אפשר לשלוח אס-אמס בשבת? ולא שלח אס-אמס בשבת, וירדה נפשי, ושאולה. אז יש דתיים שולחים אס-אמס בשבת. אנחנו לזה
דתי רצף, נכון? רצף. יותר, פחות, יותר, יותר. מה, ואתה לא שומר שבת? בעיקרון אני שומר שבת. אבל שבת זה לא רק בעיקרון. נתפסים לפרטים. אז לא שמעתם יהודים שמדברים ככה? מאיפה זה צץ? זה צץ מפילוסופים גויים. וזה חדר לראש של היהודים. אז אתה צריך לדעת, הנה נכון. הגויים, יש להם כללי מוסר, אבל אין להם פרטים. הם לא יודעים לפתור את הפרטים, ואת הסתירות, ואת הבעיות, וכולו. כמו שבמתמטיקה, זה מדויק, פסיק וזה, אין להם. אז כשצריך, הם מאוד מתקשים. כמה יקבל בית סוהר הבן אדם הזה? חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. מה אמות המידה? אין להם. הם מגמגמים ולא יודעים וכולו ומתייחסים לזה ברצינות. הפילוסוף קאנט, קאנט. אמר אסור לשקר. כן, אסור לשקר. בשום פנים ואופן אסור לשקר, אסור לשקר. ואל תמצא תירוצים לשקר, אתה מצא תירוצים לשקר. אדוני הפילוסוף, יש יהודי שמתחבא בבית שלך ובאים נאצים לקח אותו למחנה השמדה והם שואלים אותך, יש אצלך יהודי? אסור לשקר, יש יהודי. אתה מטורף, אתה מטורף לגמרי. כתב לו ההוגה הצרפתי בנז'מין קונסטנט, אתה מטורף, אבל אסור לשקר. ודאי אסור לשקר במקרה כזה. זה מצווה לשקר. הוא לא יודע מה לעשות עם זה. כל החוק, בכל מדינות העולם, הפילוסופיה של החוק. מה חוקי, מה לא חוקי? מה עונש, מה לא עונש? פשוט מאוד הם אמרו. הטוב זה מה שהוא הכי טוב להכי הרבה אנשים. נקודה. הכי הרבה אנשים רוצים לפתוח חלון או לא? חייב לפתוח חלון. מסגור? מסגור. כל דבר צריך לעשות חשבון מה הכי הרבה אנשים מרוויחים. זה קוראים לזה דילמה של הרכבת. הרכבת, tramway problem. הרכבת איבדה בלמים. היא מתפרצת על הפסים. חמישה אנשים עובדים, יידרסו למוות. אבל יש אדם שנמצא על יד ה... איך קוראים לזה? משנים כיוון הפסים. הוא יכול לפנות לצד שמאל. אבל לצד שמאל יש שני אנשים. מה הוא עושה? הפילוסוף קאנט אומר, אסור! אסור. אתה אסור לך לעשות מעשה כזה. אבל אחרים, כמו ג'רמי בנטון וג'ון סטוארט מיל, עדיף שימותו חמישה ולא שניים. וכמובן, עדיף שימותו שניים ולא חמישה. והדילמה הזאת, מתווכחים עליה שנים על גבי שנים. פעם מישהו אמר לי שעל הדילמה הזאת, כניסות באינטרנט, יותר ממיליון כניסות. אבל מילתא דבדיחותא. ראיתי, הביאו לי יוטיוב, ילד משחק עם רכבת, ניהו, ניהו, רכבת חשמלית. אבא שם פה חמישה אנשים, איזה קטנים, פה שניים. הוא אומר, מה אתה עושה עכשיו? לוקח את השניים, שם על יד החמישה, פלאץ' כולם! טוב, זה בסדר בשביל ילד. זה יוצא לו כך. תגידו, יש גם חכמים בלילה, אומרים. היה צריך לבדוק את הבלמים לפני כן, אני יודע. אבל מה אם המטוס מתרסק? ופה יתרסק על הרבה אנשים? אני יכול לטעות, יתרסק על פחות אנשים? ומה עם הרכב האוטומטי? נהג אוטומטי? פתאום אנשים שפוכים על הכביש כי הייתה תאונה. אם הוא ממשיך, הוא דורס חמישה אנשים.
אם הוא פונה לרחוב השמאלי, הוא דורש שני אנשים. איך לתכנת? הם מאוד מתקשים בזה. מאוד מתקשים. ובתורה, זה מדויק. פרטים, פרטי פרטים, ברוך הוא. ולכן, מי שטוען, לא נכון, פרטים, תעשה מה שאתה רוצה. הראש שלו שטוף בפילוסופיה גויית. אתה לא חייל הירח. הפילוסופים הגויים, זה חודר, חודר, חול, המוחות, וכולו, הורס את הכל. לכן, אתה חייב לדעת. בקיצור, מה הם אומרים? כדי לדעת מה הבסיס של כל הבלבולים שיש אצלנו, כמו שאנחנו לומדים בבוקר, איזה אורות, הכפירה, למה יש כפירה? מה מפריע להם באמונה בשם? הכפירה הזאת, זה לא אנחנו המצאנו, זה הגויים המצאו את הכפירה הזאת. אז אתה צריך לדעת למה הם כופרים, כדי להילחם נגד הכפירה. תיאורטית, לא צריך. מי שמלא קדושה ותורה, ודביקות אלוקית. הוא מבין על המקום. הוא מבין על המקום. אבל מי הוא כזה? כן, הוא רצה לשאול שאלה. מי זה שם? אין מוסר חילוני טבעי. ודאי שיש מוסר חילוני טבעי. אפשר להתווכח מה כן מה לא, אבל יש. ב' להשליך מסקנות מעשיות, הם משליכים כל הזמן. נכון, זה קשה, נכון, זה קשה להם מאוד, אבל הם רוצים, הם מבינים. יש הרבה שאלות באתיקה רפואית. כן ניתוח, לא ניתוח. כן חיסון, לא חיסון. שאלה מעניינת, אה? כן, סגר, לא סגר. סגר מציל, הורס את הכלכלה, הורס בתי ספר, הורס ישיבות. אז יש להם דילמות, הם חייבים לחוץ. מה? הוא כל פעם זז. נכון, הוא כל פעם זז. בוודאי הוא כל פעם זז. זה אמרתי, הוא זז כל הזמן, ידוע. אז מה? מה זה נוגע לי אם הוא זז כל הזמן או לא? המוסר, הכל זז אצלו. גם יסודות המוסר זזים. גם המסקנות זזות. אז מה? אבל עכשיו עומד מולי בן אדם שהמוסר שלו הוא כזה ואני צריך לעזור לו. זה לא עוזר לי. שואל שאלה, למה אתה זז? אריסטו אמר אחרת. אבל אריסטו הוא מת, לא מעניין אותו אריסטו. עכשיו הוא כזה עכשיו. איך קוראים לזה? כאן ועכשיו. אז אני צריך לדעת מה קורה אצלו כדי לעזור לו. ומה לעזור לגויים? עזור לגויים, עזוב. בסוף גם נעזור להם. איך נעזור להם? התורה תתפשט בגויים. זה מה שיעזור להם. אני לא יכול להיכנס לתוך כל הדברים האלה. זזים, זה זז כל הזמן. אתה צודק? והתורה היא נצחית. נכון? ולכן נלמד אותם תורה. כן, לא, לא מסכת סנהדרין. עכשיו אני סוטה, נוער ודברים כאלה. אז אולי נלמד אותם. לא, קודם נלמד את עצמנו. כשנגמור ללמד את עצמנו, יבוא משיח, נלמד אותם. אחרת אין לזה פתרון. אתה צודק, הם משנים כל הזמן. גם המדע משתנה. אבל המדע זה לא נורא ביום. גם הרפואה משתנה. לא נורא ביום, אבל המוסר משתנה. זה באמת נורא ביום. שאלה אחרונה. מה באמת התשובה של התורה? מה היה התשובה? יש על זה חזון איש. הוא לא מדבר על רכבת. חץ. חץ. מפלח 5 אנשים. זז, מפלח 2 אנשים. דעתו נוטה שזה לא מוכרע. אבל הדין הפשוט הוא שאסור לו. הלכות יסודי התורה, פרק ה. תנו לנו אדם אחד ונהרוג אותו, אם לא,
נהרוג את כולכם. לא ייתנו אדם אחד ויהרגו כולם, כולל האדם הזה. למה? שאלה טובה, אבל זה התשובה. טוב, עד כאן.